Vous avez fait quoi? C'est Tamar. Tamar, elle est où la matléma? La mienne. Pas la mienne. לא צריך לצלם אתכם? אם אתה רוצה הוא בקש. יאללה. כן, אז זה טוב. יאללה. בובי לוקח לדרך. בובי תמיד עושה דברים כאלה, הוא לוקח בשיער של עוקצים. Viens Yacha. יאללה נו! ימינה, לאן אתה הולך? נתי, מה קורה? Allez, allez, allez! Tu en veux? מה? arrête, מה את יכולה? מה את יכולה להגיד? מה אתה יכול להגיד? שאין לנו מפגר. באמת? למה? מה אתה אומר? אז מה? אני לא יודע, מה אתה אומר? שאל תקרא לי יותר מטוטן! מה קורה? טוב, ונעמי, מה את אומרת? בסדר. מה זה? מה בסדר? מה בסדר? מה בסדר? מיכל, מה את אומרת? מה את אומרת? אל תצלם אותי. תיקח את המושכות שלך. תיקח עכשיו, תיקח עכשיו. תיקח עכשיו. קדימה, תישען קדימה. תישען קדימה. אפשר לרוץ אילן! אילן, אפשר לרוץ! אילן, אפשר לרוץ! מה יש לך ביד? מצאת את זה? היי, נעמי. נועם. לא, אבל אמרתי מעמידת ידיים. נו, לעמוד. מה לעמוד? תמר, משהו חדש. למה לא כולם ביחד? נועם, אתה עמדת? למה לא? גם אני עשיתי את זה פעם אחת, אבל... תעצור אתה. אילן, נו, מצלמים אותך. אני רוצה! אני יודע לך! צילמת נועם אילן? צאית שלך! לרדת! עמידת ידיים.
צריך להביא אותו? לא, חכה, כי יש ילדים עדיין על הסיפור. נעים לך פה? כן. כן? כן. נעים לך? אפשר? אפשר לעלות? לא, לא, לכי. די, די, לא, אל תצטרך.